שלום, אני לאה. אני מצטערת, אני לא יכולה לדבר איתכם. לא קיבלתי אישור מה... זאת אומרת, אין אצלנו אף אחד שנותן אישורים לדברים כאלה. אצלנו בכלל אסור, לא טלוויזיה ולא אינטרנט, אז לשלב ביניהם זה... זה כמו לשלב בין לאכול חזיר ללכת לצבא. כלומר, אם אין ברירה, אז אולי אפשר חזיר. אז באמת, אני מבקשת, גם ככה קשה לי פה בתור אישה בהיריון, כי לא מתחשבים בי. למשל, היו פה בורקסים, ואני ביקשתי במפורש שישמרו לי אותם, כי רציתי לאכול אותם עם ריבה. אבל הריבה היחידה שהייתה, הייתה בהכשר הרב בוזגלו מלוד. עכשיו, חס ושלום, אני לא רוצה שיהיה לשון הרע, אבל גם בוזגלו, גם לוד. אז הלכתי להביא ריבה בהכשר נורמלי, וכשחזרתי, כבר לא היו בורקסים. שזה בפירוש לא מה שביקשתי. אז הייתי צריכה לאכול את הריבה ככה. גם זה נגמר.